חיות האדם המטונפים האלה העירו אותי עכשיו מהשינה, שעה 4:09, ישנתי פה, הם עשו לי בתוך המח חזק, חזירים האלה, כואב להם הלב שאני ישן, כמו שאמרתי, הם לא נותנים לי לישון יותר מ4 שעות. הלכתי לישון ב-12, הם העירו אותי ב-4 בבוקר, החזירים האלה, שאני ישן 4 שעות שינה. 4. החזירים האלה, ככה הם עושים פעם אחרי פעם אחרי פעם. 4 שעות שינה, זה המקסימום שהם נותנים לי לישון, החזירים האלה, וכל הלילה הם הפעילו לי זרם חשמלי בתוך המוח, הפליצות האלה. אני צריך ללכת לסחוב קרשים וברזלים עם 4 שעות שינה, שהפליצות האלה יושבים במשרד עם 8 שעות שינה. יימח שמם ושם זכרם, והשעה 4:10, אני מתכוון עכשיו לחזור לישון. כשאני עושה את הדבר הזה, אז הם עושים לי משהו עוד יותר פוגעני, כאילו שאני אצטער על זה שחזרתי לישון. יימח שמם ושם זכרם, והיום 20 במרץ 2023, והם גם מענים אותי עם דקירות באיברי הגוף. שתי הבוענים של הרגליים, שתי הברכיים, פה טבעת ובגב בצד ימין למטה. אני עושה ככה, עם מגנט על הגב שלי כל הזמן. 24 שעות, 7 ימים בשבוע, עם אח שמם ושם זכרם. בהמשך לכל מה שסיפרתי לניתוח מוח בכפייה שהם עשו לי.